הנרדמת לא מצליחה להירדם. כל כך הרבה דברים בבית לתקן, יש יותר מדי חשבונות לשלם, אפילו הנסיך הבריז ירחם השם. פיטר פן זקן, כן כן, והוא כבר די שחוק. טינקרבל בחיים בחור מהשוק, איפה נעלמו השנים והלוק? הקפטן בתשובה חזר, היום הוא הרחוק. אז מה קרה לגיבורים שלנו? נראה כאילו הם נטשו אותנו והלכו להם לשחק במקום ששום דבר לא זז בו, ואני עדיין חולם להיות רמבו. כיפה אדומה כבר לא לובשת אדום, מעשנת כמו רכבת בבית כל היום, לא עוזבת את הפייסבוק, גם לא לישון, אפילו את הזאב שגעה, וואי איזה אסון. אז מה קרה לגיבורים שלנו? נראה כאילו הם נטשו אותנו והלכו להם לשחק במקום ששום דבר לא זז בו, ואני עדיין חולם להיות רמבו. סטיב אוסטין, קשקשת, מגייבר, חסם הרגע עם דודלי, פינוקיו, חכה לי, איי, ברקס, וסמי, בורקס, אירס, דני, דינה, ומרקו שמחפש עוד את אמא.